שלום לכם, אני יהודה שוקרון, ואני שדר הרדיו והזמר והחקיין, ואני נהנה מאוד מכל רגע שנמצא אצל שמעון דורני. זה האיש, זה האגדה, זה לא רק מקצוענות בינלאומית, בכל התחומים, בהסרת שיער בלייזר, בכל העניינים של פטרת בציפורן, הוא פשוט אישיות מדהימה, ואחרי הכל ולפני הכל מקצוען בכל ענייני האסתטיקה הגברית, ואשתו באסתטיקה הנשית. ואם תרצו גם זוגיות. ואם תרצו גם זוגיות, וקבלו טיפ. זה סוג הנהג מונית שנותן לנו טיפים על הדרך בנסיעה. קבלו את זה.